התגובה של הפועלים היא טובה, לקיחת אחריות, רצון לשפר, לא זורקים את זה על אף אחד, לא מתנערים, ואם אתם נתקלים בעוולות ודברים מעצבנים כאלו, תייגו הצינור פשוט בתגובות, ואנחנו מגיעים לדברים האלו. וגם לבנק הזה אנחנו נחזור לראות שהכל בסדר שם. טוב, בימים האחרונים סרטון שמדגים בצורה מאוד מאוד פשוטה איך אפשר להימנע מלשכוח את הילדים באוטו, זכה אצלנו למספר אסטרונומי של 18,000 שיתופים בדף פייסבוק, כך זה נראה. זה נראה כמו פטנט פשוט שמיד נבין איך הוא עובד, אבל מה מונע מאיתנו בעצם לגשת כבר עכשיו ליד שרה קרוב למקום מגורנו ולרכוש, לקבל בהשאלה את הדבר הזה? הצטרף אלינו משה כהן, מנכ"ל יד שרה, שלום לך. שלום, ערב טוב. אז קודם כל, מתי הפעם האחרונה שיד שרה הייתה ויראלית? זה גם צריך לשאול, אנחנו לא זוכרים דבר כזה. יד שרה לא ויראלית, יד שרה מרפא בדרך כלל מווירוסים. כן. ואני שמח מאוד שעם ישראל שומע, מקשיב. ועונה בהתאם. אז בוא נדבר על הדבר החשוב הזה. איך חשבתם על הפתרון הזה? מה הגלגול של ה... גייסנו קבוצת מהנדסים. כן. ודי שוטטנו בעולם. חיפשנו. כן. חיפשנו כן. פתרון פשוט, פתרון שייתן מענה לא מסובך, לא מורכב, לא חכם מאוד, והכי חשוב, זול. מצאנו איזשהו פתרון שאנחנו קראנו לו בשם עטף צפה. כן. יש לו... בסיס שהוא כמו שלט קטן של רכב. לבסיס הזה יש בעצם דג. את הדג הזה אנחנו תולים על התינוק. וראו זה פלא, ברגע שאנחנו מרחיקים את הבסיס מהדג, יצאת, שכחת? והמכשיר יתחיל לצפצף, בבקשה. יש בעיה אחת פשוטה. כן. פנינו למשרד התקשורת. הראינו להם את המוצר. המוצר הזה מוכר בעולם. לצערנו הרב, משרד התקשורת עדיין לא נענה. המוצר הזה נמצא מספר שבועות, נמצא אצל המהנדסים שלהם. אז פעם אמרו לנו שהמהנדס בחופש, פעם אמרו לנו שהוא עוד לא מצא זמן להתעסק עם זה. אני פונה מכאן לידידיי במשרד התקשורת. תעזרו לנו להציל חיים. כן. בוא נניח שזה נפטר עם משרד התקשורת, כמה יחידות יש לכם, באיזה אופן תחלקו אותם, האם זה יעלה או שזה כרגיל אצלכם פיקדון? יש לנו כרגע מאות של פריטים. כאלה, כן. שנמצאים בבדיקה, ברגע שאנחנו נקבל אוקיי, אנחנו באותו מקום, באותו מעמד, אנחנו נטיס כמות גדולה מאוד של אלפים רבים. אנשים משוועים לפתרון הזה. וזה לא יעלה, נכון? כמו שמי שלוקח מיד שרה זה... בחינם. יש את הפיקדון. ברגע שאדם יחזיר את הטפטפה, הוא יקבל חזרה את הפיקדון. מדובר בכמה עשרות שקלים, אנחנו מיד כשנקבל את האישור, נפיץ את זה בכל סניפי יד שרה, והפתרון נגיש, מהיר ובחינם. אוקיי, שיהיה בהצלחה. אני מקווה שהעניינים מול משרד התקשורת ייפתרו, וזה רעיון מצוין. תודה רבה. אז תודה רבה לכם. צריך לומר, גם פנינו לגורמים במשרד התקשורת בעקבות העניין הזה, והם מסרו לנו שהם לא רואים סיבה שהבקשה לא תאושר. היא הוגשה רק לפני שבועיים, כשהמענה לתשובה כתוב שם לוקח 35 ימים, וכאמור, ככל הנראה, לא תהיה בעיה בנושא הזה, אז תזכירו לנו רק לחזור ולראות מה קורה עם זה. טוב, אנחנו מקבלים לא מעט תלונות על נהיגה מסוכנת של נהגי אוטובוס. המקרה הבא, שימו לב, באמת חמור במיוחד.